אז למי שלא מכיר אותי, קוראים לי ג'ודי, ואני אמא לחמישה ילדים. אני עיתונאית, שדרנית רדיו, אני מנחת טלוויזיה, אני נשיאת עמותת חום שעוזרת לילדים רעבים, ואני נשואה לממלא מקום לשעבר של ראש הממשלה. והכי חשוב בעצם, אני מכורה קשה. אני מכורה קשה למדיה החברתית. אני חושבת שעוד מעט יתחילו האנונימוס למדיה החברתית, מכורים כמו לאלכוהוליסטים וכזה, אז אצלי זה על רק על מדיה חברתית. אני רוצה קצת לספר לכם, כי חלק מכם לא מכירים אותי, וחלק לא מכירים את הסיפור. אני גדלתי בבית של תקשורת. סבא שלי, יהודה מוזס, הגיע מפולין לפני המלחמה, והוא היה איש עסקים עשיר שעלה מפולניה, והוא החליט שהוא רוצה לנסות ליצור משהו בחברה הישראלית. הוא רצה שהמדינה החדשה תחבר, שיהיה חיבור בין העולים החדשים שהגיעו לכאן מכל העולם, ושלמצוא איזה מכנה משותף לכל התרבויות של האנשים שהגיעו לפה, כי הגיעו לפה מכל העולם. ואיזו דרך יותר טובה מתקשורת, מעיתון. ואז הוא החליט להקים עיתון. הוא היה בכלל נדלן, היה לו בית חרושת שקראו לו לוג'יה, טקסטיל, ומה שקרה זה שהוא בשנת 1939, סבא שלי החליט שהוא קונה איזה עיתון קטן, והוא קנה עיתון שקוראים לו ידיעות אחרונות, שהיה עיתון קטן. ואז התחיל עיתון לא מפלגתי, שדיבר בכל השפות. 8-9 שנים אחר כך, יום אחד, דפקו לו בדלת, העורך הראשי, קראו לו עזריאל קרליבך. הוא אמר לסבא שלי, תקשיב, אני והעיתונאים רוצים לקנות את העיתון. אם אתה לא מוכר לנו את העיתון, כולנו עוזבים. עובדי הדפוס, העיתונאים, העובדים המסחרים, כל מי שנמצא פה לוקח את הרגליים ועובד. הוא היה בטוח שסבא שלי ירעד ויגיד, קחו את העיתון, כי רצו לשלם לו. אבל מוזס זה לא פרייר. וסבא שלי אמר, הדלת פתוחה, אף אחד לא חייב להישאר פה. וככה בין לילה, בלילה אחד, עזבו את ידיעות אחרונות, כל העובדים, וסבא שלי נשאר עם שני אנשים בערך. אבא שלי באותו זמן היה אגרונום, הוא גר בקיבוץ, ולמד בכלל בצרפת את מקצוע החקלאות, ואז לא היה לו שום קשר לתקשורת, סבא שלי קרא לו, אמר לו, יאללה, בואי נע, צריך, יש עסק, צריך לעשות פה משהו. והם התחילו מההתחלה, כי סבא איבד את כל הרכוש שלו, כל יום הוא מכר עוד ועוד ועוד מהרכוש שלו, עד ש... כתם יודעים, הוא היה מאוד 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 לחוץ, ואנחנו הרגשנו את זה גם בבית. החזון של סבא שלי היה ליצור עיתון שיחבר את כל הפליטים שהגיעו לישראל מכל העולם. והעבודה הקשה השתלמה. היו שנים מאוד קשות שאנחנו כילדים היינו עוברים ליד בית מעריב, הם הקימו את מעריב, אלו שעזבו את עיתון מעריב, שהיה תקופה ארוכה מאוד, העיתון הנפוץ ביותר בישראל, ואנחנו כילדים היינו עוברים ליד בית מעריב ויורקים. אני עד היום עוברת שם ואני כבר אוטומטית, אין כבר בית מעריב, אבל אני רגילה לעשות את זה. ובאמת, שנים אנחנו הסתרחנו מאחורי העיתון, מאחורי מעריב, היינו, ידיעות אחרונות היה איש קטן, ואבא שלי היה עיתון קטן, אבא שלי עבד מאוד קשה, אבל מה שהניע אותו לא היה כל כך כסף, אלא אידיאולוגיה. הבית שלנו היה גובש סביב מטרה אחת, וזה העיתון. והיינו מעורבים גם בהחלטות שאבא קיבל. למשל, יום אחד הגיע, אתם יודעים מי זה משה דיין? מישהו יודע פה? יום אחד הגיע סיפור לאבא שלי, שמישהו צילם את משה דיין במלון עם אישה שהיא לא אשתו רחמנה לצלן. עכשיו כולם חשבו שכדאי לפרסם את הסיפור, כי אתם יודעים שצהוב מוכר עיתונים.
ואבא שלי מאוד התלבט, כי הייתה משפחה והיו ילדים, ובכל זאת, אתם יודעים, יש גם נשמה, ודיין התקשר אליו בלילה והתחנן שהוא לא יפרסם את זה. ואבא שלי בסוף לא פרסם, כי הוא עוד חי בתחושה שמה שמוכר זה פרשנויות וידיעות, ולהרוס משפחות ולהרוס ילדים ולהרוס חיים, זה לא הייתה האג'נדה שלו. היום כמובן שזה לא היה קורה הדבר הזה. היה לנו דרייב מאוד קשה, כמו שאמרתי, לנקום במערים, ואני חושבת שלמרות הדרייב הזה, היה יושר. אנשים היו אז, בתקופה היה עיתונאים, היו אנשים ישרים, שלא כל צהוב, למרות שגם אז היה מוכר, היו רצים לפרסם. רכילות זה רכילות. אני בחיים שלי כעיתונאית, ואני המון שנים עיתונאית, אני לא אשפוט אנשים, אני לא חושבת שצריך להוציא אנשים מהארון, אני חושבת שצריך להביא עובדות, ולא להתחיל רכילויות ושמועות, וזה מה שקורה היום, וזה בעיניי דבר נורא. היום דברים כאלה כמו עם דיין, ברור שזה לא היה קורה. מגיל אפס אני ידעתי שאני רוצה להיות בתקשורת. אני רואה פה אלי ויזל? ידעתי שהעולם שלי זה עולם התקשורת. ידעתי, נחשפתי, אני גדלתי בבית שהיו שם שמעון פרס ואריק שרון ורבין, שהיו באים אלינו כל שבת, ואלי ויזל שאתם, אני רואה תמונה של אלי ויזל פה, שהוא היה החבר הכי טוב של ההורים שלי. אלי ויזל, למי שלא יודע, היה עיתונאי של ידיעות אחרונות. ובאמת כל האנשים האלה, וידעתי אבל שאני רוצה להיות עיתונאית, שאני רוצה שאנשים יקשיבו לי, ותמיד היה לי מה לומר. כילדה קטנה, העברתי את רוב הילדות שלי במכירת עיתונאים. אנחנו היינו שלושה ילדים, שתי אחיות ואח, שכל פעם שהייתה שביתה, והיו המון שביתות בעיתון באותו זמן, היינו לוקחים ערימה של עיתונים, יושבים בכל מיני מקומות, יושבות בצמתים, יושבים מתחת לבתי משרדים, וצועקים ידיעות, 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 והיינו עושים תחרות מי מוכר יותר עיתונים. וידעתי שהיום אני מוכרת עיתונים, ושאני אהיה קצת יותר גדולה, אז אני יקשיבו לי ואני אכתוב. ובתחילה התחלתי אחרי הצבא להיות עיתונאית, ואותי מעניין, עניין אותי בעיקר לכתוב על פוליטיקה, ולהתעסק בפוליטיקה. אבל החיים, כל החיים שלי היו קשורים איכשהו לפוליטיקה ולתקשורת, וגם פה, את בעלי הראשון, אמיר אמניר, מישהו מכיר את השם פה? כן. מהזרים? כן, מכירים? זה החבר שלי. כן? הכרת אותו? מי זה זרים? וגם אותך מאז. אותי מאז? וואלה. מקווה שלא השתניתי. הכרתי את הבעל הראשון שלי, שקראו לו אמיר אמניר, ב-81. הוא עבד עם שמעון פרס. והכרנו בליל הבחירות, ואתם זוכרים שפרס התמודד מול יצחק שמיר על ראשות הממשלה. אמיר המאז במפלגת העבודה, ואני הבנתי, כל הזמן יצחה, אני האישה הקטנה הזאת שמבטרת לבעלים שלה כל החיים, אני הבנתי... ראשות המפלגת עם רבין, עם רבין את מתכוונת. עם רבין, לא עם שמיר. לא, שמעון פרס התמודד מול שמיר. שמיר היה בראש הליכוד, ופרס... אתם לא זוכרים שהיו בטוחים שפרס ניצח ובסוף שמיר ניצח? ב-81. ג'ודי, אבל גם שמעון פרס התמודד מול רבין. טוב, זה נכון. אבל אנחנו היינו שם ב-81, ולצערי הרב שוב לא יכולתי לכתוב על פוליטיקה. חמש שנים בערך אחרי שאני ואמירה התחתנו, היינו יום אחד בסוכות במלון. בדן קיסריה, זה היה סוכות. אבא שלי החליט שהוא רוצה ללכת לעבודה, כי הייתה לו איזו פגישה בעיתון, באמצע החופשה בקיסריה. אמיר הבעלי, שהיה יועץ ראש הממשלה למלחמה בטרור, לקח אותו לקריה, הוריד את אבא שלי מול העיתון, ונסע לקריה, אצל יד. אבא שלי חצה את הכביש, אוטובוס עבר והרג אותו במקום. וזה היה בדיוק מול המקום הכי חשוב בחיים שלו, שזה היה בעניין העיתון, אבל הדבר היותר מצמרר היה
ש-23 שנים קודם, אחי גלעד, שהיה בן 9, חצה כביש, ואוטובוס הרג אותו בדיוק באותה צורה. אז... אח שלי היה ברור שאחי נוני, אחי הבכור, שהוכשר לכך, יחליף את אבא שלי, אחותי הקטנה, תמי, שהלכה גם לנהל כל מיני חלקים בעיתון. היום אחותי עזבה את העיתון לגמרי, והיא הבעלים של חברה, אני לא יודעת אם אתם שמעתם עליה בשם אלעל, שמעתם על ה... והיא מנהלת את החברה הזאת ביד רמה ובזרוע נטויה. אבל זה נשמע שהחיים היו קשים והם היו מאוד מאתגרים, כי בשנת 1988 שוב המוות בא לבקר אותנו. אני אומרת את זה בצחוק כי כבר אני אחרי. ומה שקרה, הפעם אמירה מת. אמירה היה אז יועץ ראש הממשלה מלחמה בטרור. אני לא, אתם בטח, חלק מכם מכיר את הסיפור של איראן גייט, אתם מכירים אותו? איראן גייט היה סיפור שהממשל האמריקאי מכר נשק למורדים בניקרגואה, למרות שהסנאט אסר על זה. אם היו תופסים את האנשים שעשו את זה, הם היו נכנסים לבית סוהר. זה היה סקנדל בינלאומי אחרי שזה התפוצץ. עכשיו, מה הייתה הבעיה? הוא סיים את התפקיד, עבר, הוא רכש חברה שעסקה באבוקדו במקסיקו. בין השאר הוא היה ביורופן, זה מקום במקסיקו, הוא היה אמור לטוס למקסיקו סיטי, הם שכרו מטוס צסנה קטן, והיו הטייס, הקו-פיילט, המזכירה ואמירה. המטוס אמרי, ובאיזשהו שלב אמירה ביקש מהמזכירה להתחלף איתה במקום, שהוא יוכל לצלם. ואז, כמה דקות אחרי זה, המטוס, אחד המנועים שלו הפסיק לעבוד, הטייס ביצע נחיתת חירום, וכל האנשים שישבו בצד השמאלי של המטוס נהרגו, ושני אנשים בצד שמאל נהרגו, ושני אנשים בצד ימין נשארו בחיים. בקיצור, המזכירה טענה שאמירם היה בחיים אחרי שהמטוס התרסק. היא אמרה שהיא ראתה אותו, ואחרי זה כמה דקות הוא פתאום נעלם. לפני שהוא, בגלל המוות שלו עורר המון עדים בכל העולם, דיברו על זה המון. כי התחילו להתפתח תיאוריות קונספירציה שונות ומשונות, ועיתונאים בכל העולם ניסו לטפל ולראיין אותנו בנושא הזה. התיאוריה הייתה שג'ורג' בוש האבא, שהיה באותו זמן מועמד לנשיאות של ארצות הברית, ידע ואישר את מכירת הנשק למורדים בניקרגואה, והיא לא, הייתה לא חוקית כי הסנאט לא אישר אותה, ואמירם ידע את האמת, ואפילו שהוא העביר לבוש מסר שהוא לא הולך לדבר, אז הרבה אנשים חשבו שידו של הנשיא בוש הייתה בחיסולו של אמירם, ועד היום המון אנשים חושבים שג'ורג' בוש אחראי על המוות שלו. הייתה לי ברירה. או להתחיל להיכנס לעובי הקורה, מה קרה שם, אם חיסלו אותו, לא חיסלו אותו, או להתמקד בחיים. כי היו לי שני ילדים, היה לי ילד בן שנתיים וילד ילד בן 5. הייתי אלמנה, ואמירם נהרג בחנוכה. ממש עכשיו. ובלילה הודיעו לי שהוא מת. בבוקר הייתי אמורה ללכת עם הבן שלי מסיבת חנוכה בגן. ומסיבות חנוכה, הילדים מתכוננים ושרים ומכינים ריקודים ו... באתי לילד בבוקר, לנמרוד, ואמרתי לו, נמרוד, אבא מת. סיפרתי לו שהייתה תאונת מטוס, לא זוכרת בכלל מה אמרתי לו.
אתה רוצה ללכת למסיבה שלך? שאלתי אותו. והוא אמר לי כן. וברגע הזה החלטתי שאני חייבת לבחור בחיים, שאני לא יכולה להתעסק עם המוות כי יש לי שני ילדים ואני חייבת לבחור בחיים. אז המוות של אמירה פתח את כל מהדורות החדשות בטלוויזיה, ברדיו, ואני הייתי בגן, רקדתי סביבון סוף סוף סוף, הדלקתי נרות, שרתי, לא יודעת איך עשיתי את זה, והסתכלתי על הילד ואמרתי שאני חייבת להמשיך. ואני לא מבין, אני בטוחה שההורים שהיו שם באותו יום בגן לא הבינו איך אני עושה את זה, אבל אני חושבת שלא יכולתי לעשות כלום, הוא כבר מת. והילד, זה היה כל כך חשוב לו שאני אבוא איתו למסיבת חנוכה, אז לא הייתה לי שום ברירה. ואני חושבת שתמיד שאין ברירה בכלל בחיים, אסור יותר מדי, לא תמיד אפשר לבכות על החלב שנשפך. ואם אנחנו לא יכולים לעשות כלום, ואם אנחנו לא יכולים לשנות כלום, אנחנו חייבים להשלים ולנסות להמשיך הלאה. בכלל, בכל דבר בחיים, וככה אני עושה. שאני לא יכולה לשנות, שאני לא יכולה, אז אני פשוט עוזבת את זה וממשיכה הלאה. חשבתי שסיימתי את הקטע של הפוליטיקה בחיים שלי עם הגברים שלי, אבל כנראה שלא. בשנת 81 אני הכרתי את סילבן שלום. סילבן היה, הוא בגילי. תמיד אני אומרת לו, אומרים לו שהוא נראה יותר מבוגר מני, אבל 10 ימים הבדל. הוא היה רווק, הוא היה יושב ראש חברת חשמל. והיות במדינת ישראל היא עדיין מדינה מאוד גזענית, הוא היה בחור, יש לו 4 תארים, והוא קיבל את התפקיד של חברת חשמל, אבל בתקשורת, ולא הכרתי אותו אז, עשו ממנו מינוי פוליטי וירדו עליו. למה? למה הרגו אותו בתקשורת? כי הוא בא מבאר שבע, כי הוא נולד בטוניס, כי הוא לא משלנו. הבחור הזה מטוניס, שאומנם הוא רואה חשבון ועורך דין, ויש לו תואר במדיניות ציבורית ובכלכלה, שהוא יקבל את התפקיד הזה. אבל אחרי שנה התחתנו, והתחתנו, ולמחרת החתונה שלנו, אמא שלו הייתה, היה לה יום הולדת. אז החברות שלי אומרות שמאז החתונה היא לא חוגגת יותר יום הולדת. למה? כי היא חשבה שהבן המוצלח שלה התחתן עם אלמנה עם שני ילדים, כאילו מה, רווק כזה מוצלח. אז הן אומרות שמאז החתונה אמא שלו כבר לא חוגגת יום הולדת. מזכיר לה דברים רעים. מה חיים? נכון שאני קט טוב? נכון. אבל אתם יודעים, אתה עומד והתחתנו בתיאטרון ירושלים, עמדנו בחופה, רב לאו מסיא אותנו. עכשיו מאחוריי שני הילדים הולכים מכות רצח. עכשיו, וכל מה שחשבתי עליו בחתונה הזאת היה שהוא לא יקום וילך. כי הם רב והלכו מכות רצח מאחורינו. רק על זה, במקום לחשוב כמה רומנטי וכמה כאב בתיאטרון ירושלים והכל, רק חשבתי שהוא לא ייבהל וילך. אבל וגם חשבתי על זה שאבא שלי וסבא שלי, אם הם מסתכלים שם מלמעלה, הם בטח נורא מאושרים שאני בעצם הגשמתי את החזון שלהם, שהתחתנתי, אני, שההורים שלי אשכנזים, פולנים, התחתנתי בחור שנולד בטוניס, הגיע בגיל 5 חודשים לארץ, ושלושת הילדים שלי ממנו הם חצי אשכנזים וחצי ספרדים, ואני חושבת שזה מהות בעצם של הישראליות. עכשיו יהיה לי גם רוסים אולי, זה בכלל הבחירה בשביל אדם כמוני, חלק מכירים אותי, אבל חלק מי שלא מכיר אותי, זה בחירה לא פשוטה. אני חיה תקשורת מינקות עם פה ללא מעצורים, פחות או יותר. היה לי קשה, זה היה ויתור מאוד מאוד גדול מבחינתי, נכון? מי שמכיר אותי יודע לשתוק. לא תמיד הצלחתי לשתוק, כמו למשל אני זוכרת שסילבן היה שר אוצר בשנת 2001, סתם אני קופצת לזה רגע, נזכרתי. ואז היה נורא קשקיע, כי היו 20,000 פיגועים בישראל בשנה. זה היה ממש סיוט להיות שר אוצר, והוא היה שר אוצר מצוין, ואריק שרון באיזשהו מקום, שמעתי שהוא מדבר עליו לא בסדר באיזה מקום. אז
מישהו צלצל לרדיו, מישהו צלצל אלינו מהרדיו, ואני עניתי והתראיינתי לרדיו. אתה זוכר את זה? ואמרתי, שאלו אותי מה את חושבת על אריק שרון. זה היה בכל ישראל, אני לא אשכח את זה. גם אריק שרון לא שכח את זה. ואמרתי, אריק שרון הוא כבר זקן, הוא צריך לחזור לחווה שלו. למשל, המילה זקן לא הייתה במקום. ודיברתי שם מאוד אגרסיבי, הוא לא דיבר איתי הרבה זמן, אריק, בסוף השלמנו. אבל אני רק נותנת לכם דוגמה כמה שהיה קשה לי לשתוק. עכשיו, החיים עם סילבן מאוד העשירו אותי, כיוון שהעיתונאים בישראל בדרך כלל הם מין מובלעת כזאת. רובם מתרכזים באזור תל אביב, באזור המרכז, עם אותה אג'נדה, הולכים לאותם מסעדות, מתרועעים עם אותם אנשים, ואנחנו הרבה שנים לא יצאנו מגבולות בן גוריון, סביון וכל האזור הזה. לכן, וכשאתה בפוליטיקה, אתה מסתובב בכל הארץ, אתה פוגש אנשים שמעולם לא חלמת שתפגוש, המון פריפריה, דרום, צפון, מושבים, וזה משהו שאני חושבת שמאוד, אני גם דיברתי אז עם האורחים של ידיעות אחרונות, אמרתי להם, חבר'ה, אנחנו צריכים לעשות את זה, לקחת את העיתונאים, שילכו קצת, יכירו אנשים מחוץ לגבולות תל אביב, למדינת תל אביב, ואני חושבת שמבחינתי זה, הכרתי את ישראל האמיתית, לא את הבועה הזאת שקוראים לה בועת תל אביב, וזה מאוד מאוד השאיר אותי. אבל הכרתי גם עוד כמה אנשים. אני זוכרת שהיינו, אני לא זוכרת אם אתה היית שם גדעון, שבהלוויה של האפיפיור, אתה זוכר? אתה כבר לא היית. לא, עוד לא היית. עוד לא היית. היינו בלוויה של האפיפיור. ואני ידעתי שהנסיך צ'ארלס is going to be there. ושלמחרת, צ'ארלס אמור להתחתן עם קמילה. זה היום לפני החתונה שלו. הלכתי, אמרתי, איך אני הולכת, מדברת עם הנסיך צ'ארלס, איך אני יכולה לקבל את האטנשן שלו? הלכתי, I went to Rabbi Kaduri, and I asked for a talisman. ביקשתי ממנו קמילה, שיברך אותו. אמרתי לו, למישהו שקוראים לו צ'ארלס, שמתחתן עם בחורה שקוראים לה קמילה, ולאמא שלו קוראים אליזבת. ואז הוא עשה blessing על הטליסמן הזה, על הקמי הזה. ונגמר הטקס, ניגשתי לנסיך צ'ארלס, ואמרתי לו, שלום, קוראים לי ג'ודי, שלום ניר מוזס, אני אשתו של ממלא מקום ראש ממשלת ישראל. אמרתי לו, הבאתי לך מתנה לקראת יום הנישואים שלך. הוצאתי את המטבע ונתתי לו. אני לא יודעת מאיפה הבאתי את זה, אבל אמרתי, אני כל כך שמחה בשבילך, אני יודעת שאמא שלך לא רצתה שתתחתן עם קמילה, ונאלצת להתחתן עם דיאנה, ואני מאושרת שאתה מממש את האהבה שלך, כי האהבה זה הדבר הכי חשוב בחיים לדעתי. עכשיו, הייתי בטוחה שהוא מנפנף אותי תוך שנייה, יגיד לי, יאללה, מאמא, כאילו, אני הנסיך צ'ארלס, לא. אבל הוא היה נורא נחמד. והוא התחיל לדבר איתי ואמר לי, תודה רבה, והתחלנו לקשקש, וסיפר לי שאימא שלו, שסבתא שלו קבורה בישראל, רבע שעה. ואז אני רואה מזווית העין את סילבן, שדיבר עם רוני בלר או מישהו, לא זוכרת לו, ואז אני אומרת לו, סילבן, סילבן, בוא תכיר את צ'ארלס. ואז אני רואה שסטיב אני קוראת לסילבן, אני רואה שסטיב, אם הייתי עומד ידו, היה מפני סתירה, כי אף בן תמותה לא קורא לנסיך צ'ארלס, כולם כזהנס וכל מיני כאלה. אבל הם דיברו, ומה אני אגיד לכם, בסוף גם האנשים האלה רוצים שיתייחסו אליהם קצת באמת באהבה ובחום, כי אני לא חושבת שאף אחד בעולם אמר לו, אני נורא שמחה שאתה מתחתן עם מישהי שרצית להתחתן ואימא שלך לא רצתה לתת לך להתחתן איתה. ואני פשוט, יש לי איזה, אני ממש מתה על מלאכים ומלאכות בגלל זה, יש לי את זה, היינו גם פעם אחת היינו בארמון של מלך מרוקו וגרנו בבית הערכה שלו, ואז
הייתה פגישה, אז אני יושבת עם הדובר בחוץ, וסילבה נכנס ל-20 דקות לפגישה עם המלך. ואז 20 דקות, חצי שעה עוברת, שעה עוברת, כבר נלחצתי. אחרי שעתיים קוראים לי לחדר, ואני נכנסת לחדר, אלה נהיו BFF. צוחקים, מדברים ערבית, צרפתית, מה זה חברים הכי טובים. עכשיו אני הרגשתי כאילו אני מלכת מרוקו בעצמי, כאילו עפתי על עצמי, כמו שאומרים. ואז אני יוצאת, אני פוסעת החוצה מהשער, ואני רואה, ואני פותחת את הטלפון, מדליקה את הטלפון, טלפון מצלצל, ואני עוד בעננים, ואז אני שואלת, אמא, מרביץ לי, תגידי לה! ואתה יודע מה זה פתאום, אתם פתאום צונחים מעננים ישר לתהום, אבל welcome back, ג'ודי, כמו שאמרנו. אבל גם עם בוש למשל, אפרופו, מתיו, first time we met Bush, I'll say it in English, first time we met George Bush. Senior? No, not a senior. Junior. So, we came and we say hello and everything. The first question he asked my husband was, Arafat was still alive. So what do you think, Silvan, what are you going to do with this son of a bitch, Arafat? How are you going to kill him? Or, you know, son of a bitch. You know what I answered? What did you answer? No, he asked your husband. He asked my husband, but I... I just wanted to make that clear. No, I don't. I will not say what I said. It's not... It's, what did you say? No, חשוב, לא חשוב. אבל עם כל הזוהר, היו גם רגעים מאוד קשים. אתם יודעים שאתם שר בישראל, שר אוצר למשל, כל יום שישי הייתה לנו... מה? What did you answer? Really? But it stays here? Because my husband almost killed me. I told him, you have to send some young boy. To him and do you know it because he was gay? Oh God. I don't know, you know, but yeah, we knew it. And you know they're saying that he died from AIDS. The legend is that he died from AIDS or something like this. I don't know if it's true. Arafat was a gay, this is a message of Limmud FSU. No, it was between us. You forced me to say. No. But you know, when אני אבוא, בישראל שאתה, הכל מאוד קרוב, אז שבתפקיד שר אוצר, כל יום שישי הייתה לנו הפגנה מול הבית. כל יום שישי היו חד-הוריות, היו סטודנטים, היו אנשים שאין להם אוכל, ילדים עניים, כל יום שישי הפגנה מול הבית. עכשיו, כשיש לך הפגנה מול הבית, אתה נורא מזדהה עם ההפגנה, הילדים אסור להם להיכנס הביתה, אסור להם לצאת, וילדים קטנים לפעמים לא הבינו, היינו פשוט מזדהים עם כל הפגנה, וכל הפגנה שהייתה באה, הייתי יוצאת, מדברת עם האנשים, או מביאה להם שתייה לפעמים, לא פיצות, מביאה להם פיצוחים, ומזדהה איתם, אבל אתם יודעים, מדינת ישראל, רוב הכסף שלה הולך לביטחון, ואין כסף להרבה דברים אחרים. והדבר הכי מזעזע היה יום שישי בערב. אתם יודעים, יום שישי בערב בישראל שקט, וקודש, שבת קודש, וההפגנות היו בצהריים בדרך כלל. יום שישי אחד, אנחנו יושבים בבית, פתאום רעש מטורף. איזה 20 יסמניקים נכנסים אלינו הביתה. יסמניקים זה שוטרים גדולים כאלה, מפחידים. נכנסים אלינו הביתה ואומרים לנו, יש הפגנה בלילה, בערב, ברחוב שלנו. התחילו להציט גלגלים ולהבעיר אש, והיה מטורף. מי היו המפגינים? אומני ישראל, השחקנים, לא אמהות חד-הוריות, לא אנשים שאין להם איפה לגור, השחקנים ומנהלי התיאטראות במדינת ישראל. זו הייתה ההפגנה הכי אלימה שהייתה מול הבית שלנו,
כל השנים היו לנו, 25 שנה בפוליטיקה היינו, כל הזמן היו הפגנות. זרקו לנו לתוך הבית ארון מתים גדול. הם הרביצו ליסמניקים, השפזו, שניים מהם הושפזו בבית חולים, ומאז שהם מנסים לקבל כסף, כל התרבות בישראל, אז אני מאוד לא באדם, ואני חושבת, והבן שלי דרך אגב מאז מגמגם, בזכות השחקנים האלה. אלק שחקנים, אלק תרבות, תרבות ממש. ובעיניי זה פשוט מזעזע, מכוערים, אנשים מכוערים. מה אני אגיד לכם? אני אוהבת תקשורת, ואני רוצה לשתף אתכם קצת בנתונים על התקשורת הישראלית. אתם יודעים שבישראל יש 8.5 מיליון תושבים. 20% מהתושבים הישראלים הם ערבים. 10% הם חרדים. והחרדים מחרימים את הטלוויזיה, הם לא רואים את רוב את כובע התכנים החילוניים, הם לא רואים חרדים. כך שאנחנו בישראל יש לנו 6 מיליון אנשים שצורכים תקשורת. אז ככה, יש לנו שני ערוצי תקשורת מסחריים בישראל, שניים. יש לנו שידור ציבורי אחד, יש לנו 15 תחנות רדיו, על 6 מיליון איש מדובר. יש לנו 3-4 עיתונאים עיקריים, 3 ערוצי חדשות, 4 אתרי חדשות, וכבלים, טלוויזיה לוויינית עם 60 ערוצים. ומדובר ב-6 מיליון אנשים בלבד, אוקיי? עכשיו... 6 מיליון שצורכים את התכנים החילוניים. אוקיי? Okay? בעברית, רק תחדדי. חילונים, לא חרדים. בעברית. אני מקווה שכולם פה דרך אגב קוראים וסטי. קוראים וסטי? וסטי זה העיתון הכי טוב דרך אגב. כל השנים הממשלות ניסו, ממשלות ישראל ניסו להתערב במחלקות החדשות של הטלוויזיה דרך רגולציה. אבל מעולם לא נראתה התערבות כל כך גסה בתכנים כמו שאנחנו רואים בשנים האחרונות. עכשיו, היה ברור מההתחלה שבמדינת ישראל אין מקום ששני ערוצים מסחריים שמשדרים 24/7, אבל בכל זאת הוקם ערוץ 10 כצעד פוליטי. והתוצאה, הפסד של למעלה ממיליארד שקל לבעלים של ערוץ 10. והפסדים מטורפים בגלל זה לשני הזכיינים של ערוץ 2. עכשיו, חברת הכבלים הישראלית הייתה מונופול וגבתה המון כסף. על מנת להוריד מחירים, הקימו, הממשלה עשתה מכרז והוסיפה ערוץ לוויינים. מה התוצאה? 10 מיליארד שקלים חוב לבנקים עבור הכבלים והלוויין. ועכשיו המדינה רוצה עוד יותר לשלוט, אז עכשיו הם רוצים ערוצים סלולריים, מה שיגביר את ההפסדים בצורה ענקית, כי השוק הוא כל כך קטן וכל כך מוגבל, מדובר בשישה מיליון איש בלבד. מבחינת העיתונות הכתובה אין רגולציה, יש רק צנזורה, אבל אתם יודעים שהקיום של העיתונות הכתובה מתקיימת רק מפרסומות, והיום רוב הפרסומות, לא רוב, סליחה, חס וחליל, יש הרבה מאוד פרסומות שמופנות לטלוויזיה ולאינטרנט. לנו יש את אתר האינטרנט הכי גדול והכי חזק בארץ, שקוראים לו ויינט, ואני מקווה שכולם פה מנויים לויינט. עכשיו, ברור שככל שיש יותר תחרות בעולם, באופן הגיוני, צריך פחות רגולציה, נכון? יש כל כך הרבה תחרות, לא צריך כל כך הרבה רגולציה. אבל הרגולציה בישראל לא השתנתה בכל השנים האחרונות. עכשיו, בעולם, רגולציה, התפקיד שלה לומר מה אסור לעשות. אממה, בישראל היא גם מכתיבה מה כן לעשות, שזה דבר שאין לו אח ורע. לסיכום, אני חושבת שעם כל המגבלות אפשר לומר שהעיתונות, שהיא כלב השמירה של הדמוקרטיה הישראלית,
עדיין חי, עדיין בועט, ושיש שיש סיפורים או ביקורת על ראש הממשלה, על השרים, היא מפרסמת בלי לעשות, בלי לעשות חשבון, ושהיא לא מפרסמת, אז יש את המדיה החברתית. והמדיה החברתית זה דבר הכי מדהים שיש. אני גיליתי את המדיה החברתית לפני איזה 8 שנים, וזה משהו שאתה יכול להגיע לאנשים לא בזכות עצמי, כי כעיתונאית בידיעות אחרונות אף פעם לא נתנו לי לכתוב את הדעה שלי, כי אם הייתי כותבת את הדעה שלי, אז היו אומרים, זה הדעה של הבעלים. אני משדרת ברשת ב' ובכל ישראל. בכל ישראל אתה לא יכול להגיד את הדעה שלך, כי זה של המדינה. אני מגישה תוכניות בטלוויזיה, וגם שם לא יכולתי להגיד שום דבר, כי אני אשת פוליטיקאית. בקיצור, אכלתי אותה מכל הכוונות. לכן, ואני אדם שחי בשקיפות כמעט מלאה. לכן, שמצאתי את המדיה החברתית, אז הייתי מאושרת. עכשיו, נהוג לקטול הרבה פעמים את התקשורת ללא שליטה. ואני חושבת שזה תקשורת ללא שליטה. המדיה החברתית יכולה באמת לחרוץ גורלו של אדם. אני חושבת שהיא הרבה פעמים יכולה להיות מאוד מסוכנת. אבל יש בה גם המון יופי. כי היא יכולה להיות מגויסת להרבה מטרות מאוד, מאוד מאוד חיוביות. כמו למשל, אתם בטח שמעתם על חיילים חס וחלילה שנהרגו במלחמה, והמדיה החברתית גייסה המון אנשים שבאו ללוויות שלהם, או ילדים שהוחרמו בבית ספר או בגן, והמדיה החברתית הביאה להם הרבה אהבה. ואני חושבת ש... יש למדיה הזאת כוח לטוב ולרע. מבחינת התקשורת, המדיה החברתית מחליפה מאוד את מסיבת העיתונאים. פעם מסיבת עיתונאים הייתה, היו מזמינים אולם, מיקרופון, שתייה, חנייה. היום כבר אתה לא צריך שום דבר. היום כל מי שרוצה להגיד משהו מפרסם אותו במדיה החברתית. ומבחינתי זה באמת שיחוק מאוד מאוד גדול. אני בעיקר פעילה, יש לי כמובן פייסבוק וטוויטר ואינסטגרם וסנאפצ'אט והכל, אבל אני בעיקר פעילה בטוויטר. יש לי קרוב ל-150 אלף עוקבים בטוויטר, שבישראל זה מקום שישי, שביבי הוא המקום הראשון. בדרך כלל אני לא מצטערת על מה שאני כותבת, אבל פעם אחת שכן הצטערתי, זה היה שהייתי בלונדון, וישבנו וסיימנו לאכול, ואז ההוסט, המארחת, שאלה את כולם, what would you like to drink? אז אחד החברים שלי שהיה שם אמר לה, I want Obama coffee. אז היא אמרה לו, what is Obama coffee? אז הוא אומר לה, black and weak. חלש ושחור, שחור וחלש. ואני חשבתי שזה נורא מצחיק. וכתבתי את זה בטוויטר, באנגלית. ושמתי את הטלפון, היינו עם רון פרוסור, זה פה הוא אמר את הבדיחה הזאת. ואחרי 10 דקות אני באה, אני מסתכלת בטוויטר, you're racist, מה זה, הרגו אותי, זה רץ. בכל העולם זה רץ, ב-170 אזכורים בעולם, בגארדיאן, וושינגטון פוסט, ניו יורק טיימס, כותרות מטורפות. עכשיו, הבעיה הייתה שאני פחדתי רק מבעלי. מחקתי את זה והתנצלתי, כמובן מיד. בעלי היה אחראי על היחסים האסטרטגיים בין ישראל לארצות הברית באותו זמן. והוא היה במטוס. הוא לא ידע מה קורה בכלל, הוא היה בדרך ללונדון. ואז הוא... עכשיו, אני רעדתי ממנו, חיכיתי לו במלון והוא נחת, הוא לא ידע מה קורה, טלפון ראשון, השגריר חיכה לו שם בשדה, השגריר בלונדון, והסביר לו שהיה עניין קטן עם אשתו, וטלפון ראשון צלצל ביבי. עכשיו, הוא אמר לי אחרי זה, שהשלמנו כבר, הוא אמר לי, לא עניתי לו כי ידעתי מה הוא רוצה ממני, אז סיננתי אותו.
ואז, ואני הייתי בטוחה שזה, זהו גט, שר לרבנות, מלונדון נוסעים הביתה, נוסעים לרבנות. והאמת שיומיים הוא לא דיבר איתי, והוא צרח עליי צרחות. ואפילו מסיבת עיתונאים בווייט האוס, שאלו את הווייט האוס ספוקמן, ספוק פרסן, שאלו אותו מה אתם אומרים על, מה אתה אומר על הציוץ של אשת השר? אז הוא אמר, אני אומר שגם ב-140 תווים אפשר להגיד מה שבאמת חושבים. אז אחרי זה, לפני איזה 3/4 שנה, אז בעלי ואובמה ומישל נפגשו והכל בסדר. השלימו כבר, הוא אמר שאני כבר רצויה. אבל זה היה קצת מביך, כי כולם נהיו איכשהו צדקנים. אתם יודעים, כולם נהיו יפי נפש, פוליטיקלי קורקט, צדקנים כאלה, שאותי זה קצת מגיל, אבל, ואני לא משחקת במשחק הזה, אני ממשיכה להגיד מה שאני רוצה. אז אני רואה שמישהו בארצות הברית עשה את זה, והוא הגיע, אפרופו שיחתנו, מתיו, אפרופו, we spoke about it, you know? טראמפ דיד איט, טראמפ דיד איט, you see? אז מה שרציתי להגיד לכם, שישראל, אתם יודעים שזה מדינה של ניגודים. הפוליטיקה שלנו היא חוצה לצערי הרב את המדינה שלנו לשניים לפחות. והעובדה שאין בישראל חוקה, אתם יודעים שאין בישראל חוקה. והעובדה הזאת יכולה לגרום לזה שרוב דחוק, רוב דחוק בפרלמנט הישראלי יכול לפגוע בדמוקרטיה שבה אנחנו מאוד מאמינים. כי שיטת הממשל שלנו היא דורשת משחקי קואליציה כאלה שמפלגות קטנות סוחטות את המפלגה השלטת ומכריחות אותה להצביע על חוקים שהם בעצם לפעמים נגד המצע של מפלגת השלטון. שזה הזוי, אבל זה מדינת ישראל. ולמה אני מדברת על זה? כי הרבה פעמים הציעו לי להיכנס לפוליטיקה. וכל עוד בעלי היה בפוליטיקה, הוא היה שר אוצר, שר חוץ, שר אנרגיה, שר פנים, ממלא מקום ראש הממשלה, אמרתי, אני מספיק אחד במשחק הזה. אבל עכשיו, שהוא עבר לעולם העסקים, והוא נורא מאושר דרך אגב, התחלתי לחשוב על זה, למרות שפוליטיקה זה מקום מאוד אכזרי, ואנשים טובים לא רוצים לבוא לפוליטיקה. כי אתה נכנס לפוליטיקה, ויבוא אליך מישהי מלפני 20 שנה, ותגיד לה שעברת לידה, ואמרת לה שהיא נראית טוב. אז, אוקיי, אז למה אנשים פשוט טובים, משתדלים, לברוח מהפוליטיקה, ומה שקורה זה שאנשים פחות טובים מנהלים פה את המדינה ובכלל בכל העולם, וזה מאוד מאוד עצוב. ככל שהזמן עובר ואני חושבת על העתיד של הילדים שלנו ועל הנכדים שלנו, אני חושבת שאולי אני כן ניכנס לפוליטיקה, כי, והבעיה שאני לא יודעת לאיזו מפלגה אני אלך, כי יש לי 10 דיברות שהן מאוד מאוד חד משמעיות. למשל, אני משתגעת מזה שהגיור במדינת ישראל הוא בלתי נסבל. שאנשים שרוצים להתגייר, גם אנשים שהם ישראלים ורוצים להתגייר במדינת ישראל, עוברים ויה דלרוזה בלתי נסבלת. סליחה? ואני חושבת שזה דבר שאנחנו צריכים קצת לשחרר אותו. והדבר שהוא הכי חשוב לי זה העניין של השלום. אני חושבת שאנחנו צריכים להתחיל לחשוב על זה בצורה רצינית. אני רוצה לסיים בסיפור שגורם לי להיות אופטימית בנוגע לשלום. הייתי בבית ופתאום שמעתי צרחות. רצתי לחדר של הבן שלי, זה הייתה משהו כמו כזה. עכשיו אני נכנסת לחדר של הילד, שהוא היה בן 15, אני רואה את הפועל הערבי, שחי אצלנו, שגר אצלנו, שעבד אצלנו בבית, מעזה, רוכן על הבן שלי, והבן שלי שוכב בשלולית דם. ואז אמרתי, קפאתי כזה, והייתי בטוחה
שהוא רוצה לרצוח את הילד, שהוא מנסה להרוג אותו, כי שמעתי את צרכה. וזה היה ברור לי, כי אני חונכתי לחשוב שזה מה שערבי רוצה לעשות לישראלים. כך אנחנו חונכנו. ואחרי שנייה הסתכלתי וראיתי שהוא מחזיק לו מגבת על על העורק הראשי של היד, כי הוא ניסה לפתוח חלון, העורק הראשי נחתך, ואם לא היה פאוזי שם, שם לו מגבת, מחזיק לו את זה חזק, אז הילד היה מת. ואז הוא הרים את הילד, והוא צרח לבעלי שישב למטה עם מכנסיים קצרים, אומר לו, תלך לאוטו! אז סילמן לא הבין מה קרה. הוא אמר לו, מה קרה? אז הוא אומר, תלך לאוטו! אז הוא הבין שמשהו קרה, הוא אומר לו, אני עולה למעלה להחליף מכנסיים. אז הוא אומר, כי תפסו אותו מת עם מכנסיים קצרים מחוץ לבית. ואז הוא אמר לו, אתם רואים את הפועל מאז, הצורח על ממלא מקום ראש הממשלה, שיוצא עם מכנסיים קצרים לאוטו, הוא לא מבין מה קרה, פאוזי יוצא עם הילד על הידיים שלו, לקחו אותו לבית חולים, ניתחו אותו שבע שעות, והוא דפנטלי הציל את החיים של הבן שלי פאוזי, הבחור מעזה. ואני חושבת שברגע שיש אנשים כאלה, ובסך הכל כולם בני אדם, כולם, גם האנשים בעזה, גם האימהות והאבות בעזה, וגם בישראל, רוצים שהילדים שלנו יהיו מאושרים, שיקימו משפחות, שיעשו קריירה. ואני חושבת שאם אנחנו נצליח להגיע אליהם, לנסות לשנות להם את החינוך, אז אנחנו, יש הרבה יותר משותף ממפריד. הבעיה שבינתיים המנהיגים שלהם זורעים שנאה ולא נותנים לנו להתקרב לנשמות שלהם. ואני, אחד הדברים שאני נורא רוצה לעשות, חולמת לעשות, זה כנס נשים פלסטיניות וישראליות בחסות סלבריטי, כמו ברברה סטרייסנד או לא יודעת, או מישהו מפורסם כמוה. ולמה צריך סלבריטי? כי ברגע שאתה מביא מישהו כזה, סלבריטי כזה, או שהעיתונות מתעניינת בו, אז גם שמים פוקוס על, על הכנס, על התוכן של הכנס, ורק ככה אתם יכולים לקבל תשומת לב של המנהיגים משני הצדדים. כי כנסים ישראלים ופלסטינים יש הרבה, אבל אם אנחנו נצליח להביא מישהי בסדר גודל הזה של שחקנית קולנוע, מישהי כזאת מפורסמת, שהיא תיתן ספונסרשיפ לדבר הזה, אולי נתחיל איזשהו דיאלוג שבאמת כן יביא בסוף לאיזשהו שלום בין הישראלים לערבים. ואני רוצה, אני לא נאיבית, ואני חושבת שהנשק הכי גדול שלנו כישראלים הוא התקווה, חוץ מהאמנון. ישראלים הם לפעמים תמימים כמו ילדים, חוטפים סתירה ועדיין מקווים שיהיה טוב, חוטפים עוד סתירה ועדיין מקווים שהכל יהיה בסדר. ואנחנו מאפשרים לעצמנו להמשיך ולחלום, ואני חושבת שהחלומות שלנו זה הדבר שממנו עשויה מדינת ישראל. אני חושבת שהחלומות שלנו זה הדבר הכי חשוב שיש לנו כאן, ואני מקווה שאנחנו אף פעם לא נפסיק לחלום, ואני עוד יותר מקווה שהחלומות האלה במהרה בימינו יהפכו להיות המציאות שלנו. תודה רבה. כן, משתיים. אבל אני לא יכולה להגיד עכשיו, כי זה יהיה בתקשורת, זה מסוכן. אני גם לא יודעת אם אני רוצה, אני יותר מדי אוהבת אותי. אתה צריך להיות מאוד לא אגואיסט ללכת לפוליטיקה. אני חושבת שאם לא יהיה, אז יהיה פה רע מאוד. אני חושבת שגם אחד הדברים הכי חשובים זה לנסות לעשות איזשהו שלום בין הישראלים הערבים לישראלים היהודים. אני חושבת שהערבים כאן כדי להישאר איתנו. ואני חושבת שצריך לעשות איזו תוכנית שכל שבוע יהיה מפגשים בין ילדים ערבים ישראלים לערבים יהודים, שיכירו אחד את השני, שיראו שזה לא האויב, שאפשר להסתדר, לא לסנוא. ואולי אחרי זה גם זה... טוב, אנחנו עושים את זה בכלל, אנחנו עושים את זה פעם בשנה אולי,
ילדים פלסטינאים חושבים שילדים יהודים הם איומים, וילדים יהודים חושבים שילדים ערבים ישראלים הם איומים. ואני חושבת שילדים הם ילדים, ואם ילדים יכירו אחד את השני מגיל אפס, והתרגלו אחד אל השני בקטע של כל שבוע מפגשים בבתי ספר, כל שבוע לא פעם בשנה, אז יתחיל להיות פה איזה בסיס, כי הכל זה עניין של חינוך. הרי אנחנו יונקים מיום מוולדנו איזשהו סטיגמו, איזו שנאה, וגם הם, אותו דבר. צריך להכיר, ברגע שאתה מכיר בן אדם, אתה לא שונא אותו. אני חושבת כך. מה? מה את חושבת, יהיה עתיד התאגיד? אני חושבת שעתיד התאגיד, אני עכשיו אופטימית דווקא. אני חושבת שזה יצא לפועל בסוף. הם לא יוכלו לא לפתוח את התאגיד. יש גבול. אני מקווה שכחנו לשם שינוי, יעמוד על שלו. זה יהיה נחמד, שינוי מרענן, ושהוא ילך עם זה עד הסוף, עם עניין התאגיד, כי אם החליטו, אז החליטו. זאת אומרת, אי אפשר להחליט יום אחד ולשנות כל יום, משנים פה דברים. לא שם לב, כי היה מבצע, כן? כאילו, אנחנו מתקרבים לפוטין, לאט לאט, עם הדברים האלה של התקשורת, זה מפחיד. טוב, תודה רבה. תודה רבה ללימוד. חיים, תודה רבה לך. סנדי, מתיו, תודה רבה. ואני חושבת שארגון לימוד, שאני לא הכרתי אותו עד היום, אני חושבת שזה דבר מטורף, דבר ענק, דבר כל כך חשוב, כל כך לא שיפוטי, שנותן כלים, ולפי דעתי, ממש תבורכו. It's amazing. Thank you. Спасибо. Thank you.